אנחנו נתחיל בהגרלת גביע הטוטו של הליגה הלאומית, שלב חצי הגמר. המשחקים יערכו בחודש נובמבר, או ברביעי או בחמישי לנובמבר, משחק אחד עד הכרעה, על מגרש ניטרלי. כאשר אני אגריל את הקבוצה של לצרכים טכניים תהיה ביתית, קובי אגריל קבוצת החוץ, ולאחר מכן נתקדם עם ליגת ווינר. שיהיה לנו בהצלחה, קובי. בהצלחה. קבוצה הראשונה היא העולה החדשה שלנו, עירוני קריית גת. נגד בני יהודה תל אביב. העולה מול היורדת. משחק מעניין ומרתק, שבוודאי נשור גם קהל רב. נגריל את הקבוצה הביתית ונראה שלא טעינו. עירוני טבריה תהיה הקבוצה הביתית, ואנחנו אמורים לקבל את הפועל בני לוד רכבת. פועל בני לוד רכבת. לא טעינו. אז אלו המשחקים של הליגה הלאומית, יערכו או ברביעי או בחמישי לנובמבר, מגרש ניטרלי, אנחנו פרטים מדויקים נמסור בהמשך, ומיד נעבור, ברשותך קובי, להגרלה המעניינת של רבע הגמר בליגת ווינר. כפי שאמרנו, המשחקים בשיטת בית וחוץ, נשתדל להתחיל ככל אפשר ביום שבת הקרוב. בואו נראה מה יש לנו. הקבוצה הביתית הראשונה שתארח במשחק הראשון היא בני סכנין. נראה את מי תארך. מכבי חיפה. בני סכנין עם מכבי חיפה נשארים על תארת הצפון. המשחק השני, קבוצה ביתית, היא מכבי עירוני פתח תקווה. תארך את הפועל חיפה. הפועל חיפה. וביתר ירושלים או הפועל פתח תקווה. אולי לנו דרבי תל אביבי נוסף, שחזור כבר בשבת הקרובה. מכבי תל אביב מארחת את הפועל פתח תקווה וביתר ירושלים, או הפועל פתח תקווה או ביתר ירושלים. כלומר, המשחק הזה, הם יתחילו את השלב הראשון באמצע השבוע, ואנחנו נראה מי יעלה באופן סופי אחרי שבת, הפועל פתח תקווה או ביתר ירושלים. בכל אופן, משחק מעניין שמכבי תל אביב מארחת, ואנחנו יודעים שנשארו לנו הפועל תל אביב ונמצא מחשדות, שגם הם יוכלו להתחיל באמצע השבוע. בואו נראה מי תהיה הקבוצה הביתית. נמצא מחשדות, פתרו בעיה של ביתיות ליצאים בלומפילד, שתארך את, נראה שלא טעינו, הפועל תל אביב. את הפועל תל אביב. אז זאת ההגרלה שלנו, כפי שאמרנו. בליגה הלאומית, עירוני קריית גת ובני יהודה תל אביב, עירוני טבריה והפועל בני לוד רכבת, בליגת ווינר, בני סכנין מול מכבי חיפה, מכבי עירוני פתח תקווה מול הפועל חיפה, מכבי תל אביב מול הקבוצה שתעפיל בסיום שלב הבתים, הפועל פתח תקווה וביתר ירושלים, ומועדון ספורט אשדוד מול הפועל תל אביב. לוח משחקים מפורט יישלח בקרוב בשעות הקרובות. שיהיה בהצלחה לכל הקבוצות. תודה רבה שבאתם.